שלום וברכה, אנחנו בתהילים בפרק קמ"ו. בפרק שלנו כתוב, אל תבטחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה. כלומר, גם כשאתה מבקש עזרה מאדם, תזכור שלולא שהקדוש ברוך הוא נותן לו את הכוח לעזור לך, הוא לא היה יכול לעזור לך. אז ממילא הביטחון הוא בשם. הרד"ק, שימו לב, כותב פה דבר מעניין. הוא כותב ככה, אל תבטחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה, שאם לא ברצון האל יתברך, אין ביד האדם להושיע חברו מצרתו. כי להשם לבדו התשועה, והוא יסובבנה על ידי בני אדם. ואז בהמשך הוא כותב ככה, כמו שסיבב תשועת גלות בבל על ידי קורש. כן, קורש, הוא הצהיר ועזר לעם ישראל לצאת מגלות בבל. ושימו לב מה הרד"ק שחי לפני כ-800 שנה אומר כמו איזה נבואה. הוא אומר, וכן לעתיד יסבב גאולת ישראל על ידי מלכי הגויים, שיעיר את רוחם לשלחם. כלומר, אומר הרד"ק, כמו שבגאולה מגלות בבל, הקדוש ברוך הוא העיר את מלך קורש, והוא קרא לעם ישראל לחזור לארץ ישראל, ככה תהיה בגאולה העתידה, בעצם בגאולה שאנחנו חיים בתוכה. ואנחנו יודעים שזה מה שהיה עם הצהרת בלפור, ואם אחר כך היה את אותה ועידת סן רמו באיטליה, שהגויים בעצם קראו לנו ואמרו לנו שיש לנו את הזכות לחזור לארץ, וזה בעצם הבסיס של הגאולה העתידה, אומר הרד"ק, שבעצם הגאולה שבה אנחנו חיים. ומעניין שהפרק הזה יצא לנו, שאנחנו בערבו של יום העצמאות בעזרת השם, להקמת המדינה שלנו, מדינת ישראל. אז נזכה בעזרת השם להמשך גאולה שלמה. שבת שלום.